אני רוצה לומר שלום לאלי בן דהן, מנכ"ל בתי הדין הרבניים. צהריים טובים. צהריים טובים לכם. אנחנו מדברים כשלמעשה בית הדין הרבני בתל אביב נצור, הדיינים לא יכולים לצאת, גם שאר העובדים שם. אתה זוכר אירוע כזה בעבר? לא, מעולם לא היה כך. יותר מזה, יש שם דברים חמורים מאוד. המפגינים סגרו את הברז המרכזי של מקורות, ולעובדים ולדיינים ולקהל הרחב אין מים בבית הדין. דבר שלא יאמן. הם סגרו להם את הברז, אנשים סובלים מחוסר מים. עכשיו... מה זאת אומרת סגרו להם את הברז? פניתם למשטרה? בוודאי, המשטרה נמצאת שם, המשטרה כרגע עוזרת לנו לפתוח חזרה את הברז, אבל אני מספר לכם, הם סגרו את הברז המרכזי של המים לבית הדין, ולפני כן, לפני שהמשטרה הגיעה, המפגינים התנהגו באלימות כלפי המפתחים של בתי הדין, חלק מהמפתחים הוקו במכות על ידי המפגינים, דברים שלא יאמנו. אנחנו כמובן נגיש תלונה למשטרה, יש לנו תמונות של אלה שהיקו ואלה שעשו. עכשיו לפני שעה קלה גם ציירו גרפיטי על מבנה בית הדין. אני יודע ששני מפגינים נעצרו על ידי המשטרה ונלקחו לתחנת המשטרה. אני חושב שזה דברים חמורים ביותר. בהחלט. אין להם אח ורע, בוודאי לא במשום מערכות משפט אחרות. למה אתה חושב שהם באו דווקא לבית הדין הרבני? יש להם מין שיגעון שאנחנו, בתי הדין הרבניים הם נגד נשים, או אני יודע מה, שבתי הדין הולכים לפגוע בנשים, כאשר כל מי שעיניו בראשו יודע שבשנים האחרונות המגמה היא הפוכה לגמרי. נשים רצות לבית הדין ולא לבתי המשפט. כל מי שמתעסק בדיני משפחה יודע שהיום הנהירה היא לבתי הדין הרבניים של נשים. אני לא יודע מי הכניס להם בראש, יש להם את המצג הזה של השפחות האדומות, והם באים לשם עם התחפושת הזאת לבית הדין כדי לבכות או כדי להפגין על דבר שלא קיים בכלל. אז אתה דיברת אולי עם מישהו מהאנשים שנמצאים בתוך בית הדין? ודאי, אני כל הזמן בקשר. אני אגב נמצא כרגע בבית הדין בחיפה, גם פה הייתה הפגנה, באתי לראות, בהפגנה, בבוקר הייתה הפגנה יותר סוערת, עכשיו נשאר פה איזה קומץ קטן, אבל גם פה כמובן הדביקו על חלונות בית הדין כל מיני מדבקות שהיה קשה מאוד להסיר אותם, יש חלק מהמדבקות עדיין לא הוסרו. איזה מדבקות? מה יש על המדבקות? כל מיני, אתה יודע, את המילים, בושה, דמוקרטיה, יש להם כמה מנטרות שגרמו לנו בהחלט נזק. אני נצטרך להביא פה איזושהי חברת ניקיון שתסיר את המדבקות הללו. ומה אומרים לך אנשים מתוך בית הדין הרבני? מה התחושות שלהם? בתל אביב? בתל אביב, כן. בתל אביב המצב הוא החמור ביותר. יש שם מאות אנשים שצובעים על בית הדין. אנשים מסכנים, אנשים נזוקו, אנשים שהוזמנו לדיון היום, אז אנחנו נאלצנו להכניס אותם דרך כניסה צדדית כדי שיוכלו להיכנס לדיון, אבל לעומת זאת, כאלו שרצו לבוא לבית הדין, למזכירות, אנחנו לא יכולים לקבל אותם, כי ניסו, חלק מהמפגינים ניסו להיכנס בתואנה שהם באים למזכירות בית הדין, ומיד המפתחים הבחינו שהם היו, הם חלק מההפגנה והם רוצים לעבוד, לעשות פרובוקציות בתוך מבנה בית הדין, ולכן כרגע אנחנו לא יכולים לאפשר לאנשים להיכנס פנימה. הרב אלי בן דהן, מעניין אותי לדעת אם אתה ככה, אתה יודע, בבית הדין הרבני מגיעים גם זוגות חילוניים. יצא לכם אולי ככה לדבר עם הזוגות האלו, עם האנשים הללו, לשאול אותם מה דעתם על המחאה בחוץ? תראה, קודם כל, לבתי דין הרבניים מגיעים, הרוב המוחלט זה אנשים חילונים. אתה יודע שבמדינת ישראל אין נישואים אזרחיים, וכל מי שרוצה להתגרש במדינת ישראל מתגרש רק בבית הדין הרבני. אנחנו מדברים איתם, כמובן, חלקם הגדול מאוד כועס,
על כך שנמנע מהם הכניסה, שהם נאלצו להיכנס דרך כניסה צדדית. חלקם, יש כמו כל עם ישראל, יש חלק שמבינים למחאה. אני לא חושב שיש מישהו שיכול להגיד שהוא מסכים עם הדרך הזאת. לפחות אנחנו לא נתקלנו במי שיגיד, כן, טוב לנו שחוסמים את הכניסה, הם ניסו לסבור חלונות, להקות בדלת, שבבוקר הדלת סגרנו אותם, כי אי אפשר היה להיכנס לבית הדין. אז בוודאי שזה לא נעים ולא נוח לאף אחד. מה אתה אומר למי שטוען שבעקבות העברה של עילת הסבירות, מדינת ישראל תהפוך למדינת הלכה? אין לזה שום קשר, ממש אין לזה שום קשר. זה כמו שנגיד שבגלל ביטול עילת הסבירות, אז יפוטרו נשים מעבודתם. מה זה קשור לעניין? אפשר להגיד, נשים מאוד נוח היום לומר, לטעון טענות שממש, לצערי הרב, אין להם שום קשר לאמת ושום קשר למציאות. מדינת ישראל לא תהפך למדינת הלכה, אף אחד לא רוצה כך, אף אחד לא מדבר על כך, אף אחד לא חולם על כך. אז כך שסתם זה מין אמירות שאין להם שום בסיס. וכשפנית למשטרה בנוגע למה שמתרחש אצלכם מחוץ לבית הדין הרבני, מה הם אמרו לך כשדיברת איתם, שהם בדרך והם מטפלים ומה עוד? בוודאי, המשטרה מיד הגיעה, המשטרה הרחיקה את המפגינים, עדיין לא לגמרי, כי מדובר במאות מפגינים. המשטרה בהתחלה, בשלב ראשון, הגיעה עם קומץ קטן של שוטרים, לאחר מכן הם הזעיקו תגבורת. המשטרה כמובן עושה כל מאמץ כדי שבית הדין יוכל להמשיך לנהל את דיוניו. וכפי שאמרתי, אנחנו מכניסים כל מי שיש לו הזמנה לדיון, נכנס לבית הדין ומקבל את יומו. לצערנו, מי שרוצה את מזכירות בית הדין יצטרך לבוא מחר ולא היום. יש גם, אני ככה חושבת על זה, בהתחלה אתה אמרת שגם בבית הדין בחיפה חסרו בבוקר, ויכול נכון. להיות שזו באמת הייתה איזושהי טקטיקה לבוא דווקא לבתי הדין. נכון, לא רק בחיפה, אם נסכם לגבי היום, אז תל אביב הייתה הפגנה המרכזית, אבל הייתה בחיפה הפגנה לא קטנה, הייתה מול בית הדין בפתח תקווה, וגם מול בית הדין באשדוד, אמנם בכמות יותר קטנה, אבל בארבעת בתי הדין הללו הייתה בהחלט הפגנה ששיבשה את הסדר הציבורי ומנעה, לפחות בשלבים מסוימים, מנעה כניסת אנשים לבתי הדין הללו. דיברת עם חלק מהח"כים בקואליציה על מה שקורה מחוץ לבניין? לא, אני לא. אני אמנם הייתי איש פוליטי פעם, אבל היום אני עובד ציבור, אני לא מערב פוליטיקה בעבודה. כן. רק נאמר שכרגע אנחנו מנסים להעלות ח"כים גם במפלגות החרדיות, גם במפלגות אחרות בקואליציה, בשביל לשאול אותם על הנושא הזה. בינתיים אנחנו לא מצליחים להעלות אף אחד, יש גם סירוב של חלקם. הרב אלי בן דהן, תודה רבה לך על הרעיון הזה. בבקשה.